יש בכלל בתוך החושך שיורד אלינו תקווה. המילה תקווה, במשמעות העתיקה שלה, היא לחוש ביטחון ואמון. תקווה בעצם זה מצב נפשי שמקדם את האמונה בטוב ובתוצאות חיוביות של אירועים ומצבים בחיינו, בחיי הפרט. לחיות ללא תקווה משמעו לחדול מלחיות. אובדנים וצער, סבל וכאב, למרות שהם כל הזמן בסביבה, אנחנו מנסים איכשהו למתן את המודעות שלנו להם. וכשקורה אסון, בבת אחת כבר אי אפשר להתעלם מזה. תקווה נכנסת לפעולה במצבים נואשים. כשהדברים משתבשים או כשיש ספק רב כיצד יבוא המצב על פתרונו. היא טוענת שהתקווה ממש פותחת ומסלקת את הישגי הפחד והייאוש. היא מאפשרת לנו לראות את התמונה הגדולה, וכך היא מאפשרת לנו להיות יצירתיים. תקווה.